בוקר טוב ושלום לכולם. שמי מירה גולן, אני מנהלת את הכספים, ההון האנושי והשיווק במרכז טאוב, ואני שמחה לפתוח הבוקר את הכנס השנתי של מרכז טאוב על שם הרברט אם סינגר, בנושא יחסי הרשויות המקומיות והשלטון המרכזי בצל המלחמה, האם זו מציאות משתנה? לקראת הבחירות הקרבות לשלטון המקומי, מאפייני המערכת השלטונית בישראל והתמודדות הרשויות המקומיות עם אירועים כגון אירועי משבר הקורונה, המלחמה שפרצה בשל אירועי 7 באוקטובר, שוב מתעוררות מחדש שאלות וסוגיות לגבי תפקיד הרשויות המקומיות במארג השלטוני במדינת ישראל. כולנו במרכז טאוב שמחים ונרגשים לארח אתכם פה היום, וברצוננו להודות ולהזכיר כי קיומו של הכנס השנתי של המרכז, אשר נערך מאז שנת 2011, מתאפשר הודות לתמיכתה הנדיבה של הקרן על שם הרברט ונל סינגר. תודה רבה. אבקש מכל המשתתפים בעולם להעביר את המכשירים הסלולריים למצב השתק. אין צורך להכניס אותם לתיק, אנחנו מזמינים אתכם לצלם בכנס, לשתף ממנו ברשתות שלכם לגבי דיונים, סוגיות, חוויות ודעות שלכם בנושא המושבים. בכלל אנחנו מזמינים אתכם לעקוב אחרי מרכז טאוב והפעילות הענפה שלו בכל הרשתות, מידע מלא וקישורים לפלטפורמות הדיגיטליות השונות שלנו, תוכלו למצוא בגישה ישירה לקוד בגב תג ההשתתפות שקיבלתם בעמדת הרישום. יש לנו בתוכנית הכנס היום לא מעט דוברים, אשר כל אחד מהם תורם חלק ייחודי ומרתק, אשר שופך אור ועניין לגבי מגמות וסוגיות רלוונטיות בחברה הישראלית, בנוגע למערכת היחסים בין השלטון המקומי למרכזי. במהלך היום מפאת לוח הזמנים נציג את הדוברים בקצרה, אך ניתן למצוא ולקרוא את ביוגרפיה מפורטת של כל דובר בעמוד הכנס באתר מרכז טאוב. כדי לפתוח את הכנס, אני גאה להזמין את אלוף משנה במילואים, הגברת מירי אייזן, מנכ"לית המכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן, וכן חברת דירקטוריון מרכז טאוב, אשר החל מיוני אף תעמוד בראשו. וואו, בוקר טוב לכולם. אני מאוד גאה ומאוד מרגישה ככה כבוד גדול על זה שאני עומדת כאן בתור חברת דירקטוריון של מרכז טאוב כבר די הרבה שנים, היושב ראש הנכנס של ההנהלה הציבורית שלנו, ואני רוצה לפתוח את הכנס ולהציג את הדברים הבאים. כתוב פה בצורה יפה מרכז טאוב לחקר המדיניות החברתית בישראל. ב7 באוקטובר היה במדינת ישראל, ועל זה אפשר לעשות דיון נפרד, ב7 באוקטובר היה כישלון מערכתי עצום אסטרטגי, עליו מדברים ועוד ידובר. חמאס מהבחינה הזו, וזה בא לי בכובע השני שממנו אני עובדת, חמאס בא לפגוע הן בהרגשה של הביטחון האישי שלנו, הביטחון ברמה הכי אישית, והן בא לפורר את החברה הישראלית במגוון צורות שונות. על הנושא של הכישלון המערכתי, האסטרטגי, אפשר לדבר ארוכות. אני רוצה לדבר קודם על הלא ניצחון, אבל על העמידה, על הקשר לנושא של הכנס היום. כי בפועל ב7 באוקטובר, על מול הכישלון הביטחוני המהדהד, אנחנו יכולים לראות ברשויות המקומיות, בחברה האזרחית, את העוצמה של מדינת ישראל. וכשאני הצטרפתי למרכז טאוב בתור דירקטור, וכשאני היום נכנסת בתור יו"ר ביוני השנה, חשוב שכולם יבינו מבחינת הקונטקסט, זה בגלל שאני רואה במרכז טאוב חלק בלתי נפרד מהביטחון הלאומי של מדינת ישראל. כי העוצמה של החברה, של החקר של החברה, של החקר כפי שעושים אותו כאן בחיי היומיום, הוא דבר שתורם בצורה מלאה לביטחון הלאומי שלנו, כי הביטחון הלאומי זה לא רק צבא וזה לא רק הצדדים בוודאי של המלחמה, זה חלק מזה, זה הכלכלה וזה החברה וזה הרשויות המקומיות שהן חלק בלתי נפרד. אני חושבת שבבחינה הזו שבאים ומסתכלים על הנושא של היום, יחסי הרשויות המקומיות והשלטון המרכזי בצל המלחמה, אנחנו נחקור את הכישלונות, אבל באיזשהו מקום גם צריך לחקור ולהסתכל על, אני לא רוצה לקרוא לזה הצלחות, אף אחד מאיתנו לא מרגיש כרגע הצלחה, אבל אל מול העמידה של הרשויות המקומיות בתוך המלחמה, התפקוד המיידי שזה שינה את פני המציאות של כולנו ב4.5 חודשים האחרונים,
אני מאוד גאה שהמכון עושה את הכנס השנתי שלו בנושא הזה. אני מאוד מתכבדת מהבחינה הזו לעמוד בהמשך בראש בתור יושב ראש של ההנהלה הציבורית, ואני מאחלת לכולם יום מעניין, מלמד, וכמו תמיד עם מרכז טאוב, זה בסיס מידע כדי לקבל החלטות טובות יותר במדינה של כולנו, מדינת ישראל. תודה רבה ושיהיה לכולנו יום מעניין. תודה לאלוף משנה במילואים הגברת מירי אייזן על הדברים. אנחנו שמחים לחלוק איתכם שכבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג אמנם לא יכל להגיע ולהשתתף היום פיזית בכנס, אך היה לו חשוב לשאת דברים בפני באי הכנס ועל כן שלח לנו סרטון עבורכם. אני שמחה כעת להזמין את כולנו לצפות בדברי הפתיחה של מר יצחק הרצוג, נשיא מדינת ישראל. מכובדיי, בשעה 10:30 בבוקר הנורא של 7 באוקטובר, פורסם השם הראשון של הרוג ישראלי במתקפה הנוראה של החמאס. חברי היקר, ראש המועצה האזורית שער הנגב, אופיר ליבשטיין. הידיעה על נפילתו של אופיר המחישה עבור רבים מאיתנו באותו בוקר את גודל האסון, ועד כמה זה משפיע עמוקות על משפחות וקהילות, לא רק על המדינה כמדינה, אלא גם על השלטון המקומי בישראל. כי אופיר היה ראש מועצה, והוא מיד יצא לקרב. באותו יום נורא נמצאות הרשויות מקומיות בישראל בחזית המלחמה. הן מותקפות, תושביהם מפונים, הן קולטות, וכמובן מתמודדות עם הלחצים והאיומים מבריאות ובריאות הנפש, בתי ספר, אספקה, תשתיות ומה לא. וכך, במהלך המלחמה התגלתה פעם נוספת לא רק גדולתה של החברה הישראלית, במיוחד זו של המילואימניקים המדהימים, של המשפחות המדהימות בעורף, אלא החשיבות של שלטון מקומי חזק כעמוד שדרה מרכזי של מדינת ישראל. כשזו המציאות, האתגרים ליום שאחרי המלחמה ברורים: תקצוב נאות של רשויות, הכנה ושיקום של היישובים שנפגעו, וכמובן השבתם לביתם תוך הבטחת הביטחון. כל אלה אתגרים מאוד מאוד גדולים, וכמובן ההתמודדות של כל אזור הנגב המערבי וגבול הצפון, אתגרים עוד עצומים שהם לפנינו בפיתוח ושיקום תשתיות, בשיקום פיזי, בשיקום ופיתוח של תחומי החיים, וכמובן בבריאות הנפש, ברווחה ובחינוך. יקיריי, בשבוע הבא ילכו מיליוני ישראלים להצביע בבחירות לשלטון המקומי. הרשויות המקומיות בישראל מכהנות ומתבססות על קואליציות, על שיתופי פעולה, על פסיפס ישראלי מאוד מרשים, שלא בהכרח בודק עמדות ודעות באופן מלא. ואנחנו רואים את כל הפסיפס הזה בהרבה מקרים, בשלטון המקומי יושבים יחד סביב אותו שולחן. המחלוקות בין המגזרים אינן נוקבות פחות בשלטון המקומי, אבל בסוף יש שמה אפשרות בשלטון המקומי לאמץ פשרות והסכמות בין הקבוצות. ואולי מפני שקל יותר למצוא דרך לחיות יחד, שכולם קוראים לאותו יישוב בית. אני מבקש לומר לכם היום שההסכמות האלה שמאפיינות את השלטון המקומי משקפות את מה שאני מאמין בו כערך משמעותי, ואני מקדם אותו בבית הנשיא במגוון דרכים. דהיינו, היכולת לדבר ולבנות ביחד. אני מזמין אתכם גם לראות את הפעילות שלנו בבית הנשיא, הנקראת מחליפים מילה. פעילות שמאפשרת הקשבה, כבוד הדדי, והכי חשוב, בנייה ושיקום משותפים של המדינה והחברה לאחר השבר הנורא. אני מבקש להודות למרכז טאוב על קיומו של הכנס הזה על שם הרברט זינגר, ועל תרומתו לאורך השנים, שניכרת במיוחד במלחמה הזו. במהלכה פרסמתם מחקרים רבים וחשובים. תודה לנשיא המכון אבי וייס, למנכ"ל ניר קידר. תודה גדולה במיוחד לדירקטוריון בראשות ג'ים אנג'ל, ולציבור התומכים של המרכז החשוב הזה. תודה לכולכם, ומי ייתן ונראה ימים טובים יותר. עלו והצליחו. אני גאה להזמין את פרופסור אבי וייס, נשיא מרכז טאוב, פרופסור לכלכלה באוניברסיטת בר אילן, לשאת דברי פתיחה.
בוקר טוב לכולם, נעלה זה קצת למעלה. ברוכים הבאים באמת לכנס, אני מקווה שאתם מאוד תהנו מהכנס ושתלמדו, זה מה שאני תמיד מחפש בכנסים כאלו, זה בעצם ללמוד מהם, לצאת מהם יותר חכם ממה שנכנסתי אליהם. אז קודם כל אולי אני אתחיל בתודות, כי אחר כך כבר לא יהיה זמן להגיד את זה, אבל כן נגיד את זה גם בסוף. אז אני רוצה להודות מתוך מרכז טאוב למספר אנשים, למירה, שעכשיו שמעתי ממנה, עבדה מאוד קשה. לחדווה, שנמצאת אני חושב בחוץ. במיוחד לרחלי, שעשה ימים כלילות, או לילות כימים, נכון? לילות כימים, סליחה. לפרופסור ג'וני גל, שלא יכול היה להגיע בגלל שהוא חולה עם שפעת, אבל שעבד מאוד קשה, שהיה הרעיון לכנס היה בעיקר שלו, ולניר, שבעצם עובד מאוד קשה במרכז, שאמר לי לא להגיד לא תודה, אבל בכל זאת אני עושה את זה. נגיד גם תודה לחברת גוקאסט, לשרון ולעידן ולסיני, לא הייתי יודע את זה בלי לכתוב את זה, כי לא הייתי זוכר. להגיד תודה ליושבי ראש המושבים, שיהיה בהמשך, ולמרכז שלווה, המקום המדהים הזה, באמת צריך להגיד להם תודה על כל הפתיחות שלהם והמוכנות שלהם לעזור. אז בואו נדבר קצת, מה שאני אעשה כאן קצת, אני אדבר קצת מה שנקרא to set the table, קצת לדבר על הרעיון, על מה בעצם אנחנו הולכים לשמוע קצת היום. טוב, אז הקשר בין שלטון המקומי לבין הרשויות המקומיות, לבין השלטון המרכזי, תמיד היה חשוב, תמיד היה מאוד מאוד מרכזי, והוא דבר שהוא חשוב בכל העולם, בגלל שבכל העולם יש רבדים שונים, בחלק מהמקומות יש יותר רבדים, בחלק פחות, אז בארצות הברית יש 3 רבדים, בגלל שיש גם מושל בתוך כל מדינה בארצות הברית, בישראל יש רק 2, אבל בכל מקרה הקשר הזה והשאלה של האוטונומיה, בין אחד לבין השני, האוטונומיה שהשלטון המרכזי נותן לרשויות המקומיות, אף פעם זו לא שאלה קלה. עד כמה באמת השלטון המרכזי שולט במה שקורה, עד כמה הוא נותן לשלטון המקומי או לרשויות המקומיות בעצם לקבל החלטות לבד, זה גם קשור לכל מיני כיוונים שונים. זה קשור גם לצד החוקי, זה קשור גם לצד הכספי או התקציבי, זה קשור גם לצד הפוליטי. כל אלו ביחד הם חשובים. וכשמסתכלים על בעצם מה זה אוטונומיה מקומית, אז יש הגדרה שנעשתה ב-1985 של Council of Europe. Local self-government denotes the right and the ability of local authorities within the limits of the law to regulate and manage a substantial share of public affairs under their own responsibility and in the interests of the local population. אוקיי, אז זה די מגדיר את זה, אני חושב שכל אחד פה בקהל, אני מקווה, מבין אנגלית מספיק טוב כדי להבין מה כתוב כאן. אבל זה די ברור שאלה השאלות, השאלות היא הגבול, איפה נמצא הגבול. אז אני רוצה קצת להביא לכם מתוך מחקר שפורסם עכשיו לפני 3 חודשים, פורסם ב-17 באוקטובר 2023, שבעצם בונה איזשהו אינדקס, זה לא אינדקס חדש, אינדקס שכבר בנו אותו בעבר. אז זה 3 חוקרים כאן, אתם יכולים לראות למטה את המקור, ואני ממליץ לכולם להסתכל על המחקר הזה, שבו הם בעצם מודדים את רמת האוטונומיה בכל מדינה. אוקיי, רמת אוטונומיה של השלטון. עכשיו יש פה רשימה של 11 דברים שונים, יש בתוך המחקר הסבר יותר ארוך על מה זה כל אחד מהם, מה הוא מודד, מה החשיבות שלו וכולי וכולי, ממליץ שוב לראות את זה, וכאשר מסתכלים על המדינות השונות ומסתכלים פה על 57 מדינות, אז אנחנו רואים את הבדיקה, את החלוקה הזאת, אני לא מבקש מכם למצוא את ישראל, אני אמצא לכם את זה לבד, הנה אני מצא את ישראל, אז רמת האוטונומיה בישראל היא קצת מעל זו של בלרוס, של רוסיה ושל מולדובה, וכמובן שאני לא בטוח שזו בדיוק החברה שאנחנו רוצים להיות איתה, כאשר מסתכלים על אלה שנמצאים בראש המדרג, יש לנו שם את פינלנד, את שוויץ, את איסלנד, שוודיה, צרפת, דנמרק, מקומות שאנחנו יותר אוהבים להשוות את עצמנו אליהם. כלומר, רמת האוטונומיה בישראל היא נמדדת כמאוד מאוד נמוכה יחסית למה שקורה בתוך מדינות אחרות.
אם אתם חושבים שזה דבר חדש, אז יש להם במאמר הזה גם השוואה בין מה היה בתחילת שנות ה-90 למה שקרה בסוף שנות ה-10 של המאה הזאת. ואנחנו רואים כאן, למי שלא יכול לקרוא את הכתב בפונט 2, אז אנחנו רואים כאן שיש רוב המדינות, בעצם יש פה עלייה ברמת האוטונומיה, עלייה די משמעותית, אבל יש מדינות כמו הונגריה שיש ירידה ענקית, וישראל נמצאת במקום שהיא בעצם לא זזה. אוקיי? יש שם איזו ירידה קלה מאוד, אבל אין שינוי, כלומר הדבר הוא לא חדש. רמת האוטונומיה יחסית למה שקורה בעולם הוא מאוד מאוד נמוך בישראל, והשאלה היא האם הדבר הזה הוא דבר נכון או שהוא דבר לא נכון, אלה 100 שאלות שאנחנו צריכים להידרש אליהן. כשאנחנו מסתכלים על מה זה, על התקציבים, אז פה מתוך מאמר שעכשיו הוציאו בתוך המרכז, עדי נמצא פה, ג'וני לא נמצא כאן, אבל שהוציאו את המחקר הזה, שבעצם מסתכלים על שיעור של ההוצאה הלאומית על חינוך ורווחה המועברת מהממשלה לרשויות. אז יש לנו בעצם בהוצאות רווחה, אז 63% מהכסף שמוציאים על רווחה מועבר מהמדינה לרשויות, והרשויות כמובן מטפלות במי שהם צריכים לטפל. זה ברור, זה הגיוני בגלל שהם יודעים יותר טוב מי האנשים שצריכים לטפל בהם. ולכן מה שנשאר, אותם 30 ומשהו אחוזים, 37% ב-2021, בעצם הם עוברים ישירות מהמדינה, לרשויות כמובן אין שום שליטה על זה, אבל גם על חלק גדול מהכספים שמועברים אין להם תמיד שליטה במה שהם רוצים לעשות. בחינוך המצב אחר לחלוטין, בחינוך כמעט כל הכסף הולך ישירות מהמדינה למורים וכולי ולמסגרות, והכסף שמועבר לרשויות הוא יחסית נמוך. ולכן השליטה שיש לבתי הספר, יש למנהלים, יש למערכות המקומיות, על מה קורה בתוך מערכת החינוך היא הרבה יותר מצומצמת, ואנחנו יודעים שזה דבר שבתוך קורונה ראינו שזו הייתה בעיה, ושבאמת צריכים אולי לשחרר את זה בצורה קצת אחרת. אם אנחנו מסתכלים על מה קורה מבחינת ההקצבה של המדינה מתוך ההוצאות שהם מוציאים, אז אנחנו רואים באמת שמתוך הכסף שמוציא המדינה, אז ברשויות החזקות יותר, אנחנו רואים שחלק יותר גדול מהכסף בא מהכיס שלהם. כלומר, לא ממקורות ממשלתיים, הם מקורות עצמאיים. עכשיו, למה אני מראה את זה? כי מקורות עצמאיים הם חשובים יותר מבחינת היכולת לשלוט על הכסף, מבחינת היכולת להיות אוטונומי, להחליט איך להשתמש בכספים. החלק שבא מהמדינה פחות, החלק מעצמי יותר, ומה שאנחנו רואים כאן כמובן אמורים להיות תמיד בלפחות 25%, כי יש את המאצ'ינג, ולכן חייבים להיות 25% לבד. אנחנו רואים את זה באשכולות החלשים, והחזקים יותר יש להם גם יותר כסף עצמי. אם יש להם יותר כסף עצמי, הם יותר אוטונומיים, יכולים לעשות יותר מהלכים. אם אנחנו מסתכלים על חינוך, רואים משהו דומה, פה יש אפילו מקומות שהם מתחת ל-25%, והם מקבלים בעצם תוספת לתקציב שלהם כדי שיוכלו לעמוד בזה. אבל אנחנו רואים באמת הפרש גדול, שאלה הרשויות היותר חזקות, יש להם יותר יכולת להשפיע על מה קורה אצלם. אז עם זה אני אסיים, ואני רק אשים לכם פה למעלה שאלות לדיון, שאלות שצריכות לעניין אותנו בכנס הזה, בדיון הזה, שטוב לחשוב עליהם, שהם בעצם הולכים לכיוונים של מה שאנחנו הולכים לדבר עליו. ואלה השאלות החשובות שעומדים בפנינו, יש עוד כמה, אז אני מחכה לכם, רק מדבר כדי שתספיקו לקרוא. ובזה אני רוצה לברך את כולכם, שיהיה לכם כנס מפרה, שתענו ושתלמדו, ואנחנו מאוד שמחים על בואכם. תודה רבה. תודה רבה לכל נושאי דברי פתיחת הכנס. מירי, כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג ואבי. הגיעה העת לפתוח את תוכנית הכנס עצמו. אני שמחה להזמין לבמה את הדובר המרכזי שלנו להרצאה בנושא מבעיה לפתרון,
לקראת שינוי מבני הכרחי בשלטון המקומי. מרדכי כהן הוא דוגמה נפלאה לחשיבות של ראייה רב מגזרית בעשייה הציבורית. למרדכי ניסיון רב הן בחברה האזרחית, בין היתר במגוון תפקידים בכירים בקרן רש"י והן בממשלה, גם כגורם מקצועי בכיר וגם כמנכ"ל משרד הפנים. במסגרת תפקידו כמנכ"ל משרד הפנים קידם מרדכי שורה של מהלכים פורצי דרך בשלטון המקומי, בין היתר הקמת מערך האשכולות האזוריים, מעבר מרגולוציה אחידה לרגולוציה דיפרנציאלית, רפורמת הוועדות הגיאוגרפיות לצדק חלוקתי, מעבר מתוכניות הבראה להמראה כלכלית, הגדלה משמעותית של תקציב משרד הפנים לטובת רשויות מוחלשות בפריפריה, ועוד מגוון רחב של מהלכים. מרדכי מונה על ידי שר הפנים בשנת 2019 לעמוד בראש הוועדה בנושא הרפורמה לקידום אזוריות וביזור סמכויות מהשלטון המרכזי לשלטון המקומי. כיום מרדכי פועל כמומחה הן כעמית בכיר במכון למחשבה ישראלית והן כיושב ראש הוועדה המייעצת של ארגון שיטה. מרדכי, בבקשה. בוקר טוב. תודה על ההזמנה, אני מאוד שמח להיות פה גם מכיוון שהמקום הזה מזמין וחם. נהגתי להגיע לפה עם הצוות של משרד הפנים פעמים רבות. מרכז שלווה באמת מספר סיפור מאוד מיוחד בחברה הישראלית, וכמובן למרכז טאוב שאני מרגיש חלק ממנו בהרבה מובנים, גם אם אני לא בפועל. יש לי איזושהי היסטוריה רחוקה עם מרכז טאוב, זה מאוד קשור לנושא שלנו. לפני הרבה מאוד שנים, כשהתחלתי לגלגל את הרעיון הזה של שיתופי פעולה אזורי, מי שנתן את האכסניה לחשיבה היה מרכז טאוב, בזמן. שוב בוקר טוב. אני ברשותכם אנצל את הזמן לאיזשהו מסע חשיבתי קצר איתכם, כדי שלא נשאר רק בניתוחים ונתונים, אלא נניח על השולחן גם סוג של פתרון. כי אנחנו יכולים לבלות שבועות וחודשים רבים בניתוח המצב של השלטון המקומי בישראל, ונראה לי שהסקירה הקצרה הבהירה בדיוק איפה אנחנו עומדים. אנחנו חיים במציאות של שלטון מקומי מוחלש, מדינה, אחת מהמדינות הריכוזיות ביותר ביחס שלה לשלטון המקומי, לא רק על פי המחקר הזה, כל המחקרים של ה-OECD מהשנים האחרונות מראים את זה, ואנחנו נמצאים במציאות שבה השלטון המקומי הוא סוג של תמונת רנטגן מאוד מאוד עמוקה של החברה הישראלית. כי אם לרגע אנחנו מתבוננים עליו, אנחנו רואים את כל השסעים, המגזרים, החולשות, הפערים, הבעיות, תת תפקוד, שחיתויות, כל הנושאים הכבדים האלה איכשהו מתנקזים לתוך השלטון המקומי ומייצרים תמונה מאוד מאוד עוצמתית. היינו מצפים שהתמונה העוצמתית הזאת תתנהג גם בצורה מסוימת, והפלא ופלא קורה משהו אחר. בעוד שהשלטון המרכזי הגיע למצבים קשים מאוד מבחינת היחס של הציבור לשלטון המרכזי, איך שהוא תופס אותו, קרי, שיסוע, כיתוב, אני לא רוצה להרחיב, דווקא השלטון המקומי שהוא התמונה הקשה של הפערים, כי שם אלה חיי היום-יום, מתנהג בשנים האחרונות בצורה הרבה יותר אחראית. זה מוזר ההיפוך בתפקידים. ואני רוצה להציע לכם התבוננות פנימה על ההיפוך הזה. אז בואו נתחיל במשהו שנראה לפני שנים רחוקות, היסטוריה. אני בכוונה בוחר, וזה קשה לכל אחד מאיתנו בחודשים האחרונים מאז פרוץ המלחמה, בעקבות הטבח הנורא, אבל אני רק לטובת העניין, לרגע שם את המלחמה בצד, שהיא לא תשטוף כל צורת מחשבה שלנו הבוקר, רק לרגע אחד, כי יש לה קשר הדוק למה שקורה היום, ולנושא שלנו, אבל אני שם את זה לרגע בצד. הפיכה משטרית או רפורמה משפטית, זוכרים? סערה גדולה שהתחוללה פה, במשך כשנה. שימו לב מה נהדר מהשנה
הסוערת שעברה על כולנו כחברה ישראלית. מאבק כוחות, מאבק איתנים בין מערכת המשפט, הכנסת והממשלה. על מה? בואו נדבר בשפה פשוטה, לא שפת חוקרים. על מה? על כוח. מה מאפיין מדינות דמוקרטיות איתנות? ביזור של כוח, פשוט. מה מאפיין מדינות פחות דמוקרטיות? ריכוז של כוח. למה נחשפנו באותה שנה סוערת? למאבק איתנים על כוח. הממשלה בישראל, שהיא ממשלה כפי שהזכרנו קודם מאוד ריכוזית, דרשה עוד ועוד כוח. אבל היא דרשה את העוד ועוד כוח הזה, ואני בכלל לא נכנס לעניינים מפלגתיים, אני רוצה שנסתכל על זה מבנית. היא דרשה עוד ועוד כוח מתוך שלל טענות, משילות, אנחנו מכירים את זה, היכולת לבצע מדיניות, אני נניח שוב בצד את המוטיבציות ואת הטענות, מאבק האיתנים הזה לא בא בחלל ריק, ואני מציע לכם להסתכל על זה בצורה הזאת, ואני הולך לומר דברים בוטים, אין כנסת בישראל, פשוט. בוקר טוב אזרחי ישראל, אין לנו כנסת. הכנסת בישראל נשלטת בצורה מוחלטת על ידי הממשלה. מוחלטת. החקיקות הן חקיקות ממשלתיות, ההצגה בוועדות היא הצגה, והכנסת שהיא הריבון, שהיא אנחנו, אליה אנחנו שולחים את הנציגים שלנו. זה הבסיס הדמוקרטי, בעצם יונקת את הכוח מאזרחי המדינה, ולמעשה פועלת כזרוע ביצועית של הממשלה לחלוטין. זו הכנסת שאנחנו חיים בה. זה לא קרה ביום אחד, אבל בתהליך מאוד מאוד ממושך מעמדה של הכנסת הלך ונחלש, הלך ונחלש, הלך ונחלש, עד שהגענו לימים הקשים שאנחנו נמצאים. שהכנסת היא לחלוטין לא עצמאית, היא נשלטת על ידי הממשלה, ואנחנו גם רואים את השיח בה, ולאן היא הידרדרה. מערכת המשפט הייתה ועדיין בסיס של כוח כמו כל מדינה דמוקרטית, ועברה תהליכים של שינוי. אני לא נכנס עכשיו לניתוחים. מה שברור שמה שהיה באותה שנה, זה רצון של הממשלה לנגוס מכוחה של מערכת המשפט, כי היא נתפסה כמי שמפריעה למשול, לשלוט. זאת אומרת, עוד מרכז כוח קריטי במדינה דמוקרטית ננגס. דמיינו לעצמכם שהמהלכים האלה היו מצליחים, והמגמה הזאת הייתה נמשכת. היינו חיים במציאות שבה סדרי עדיפויות, מדיניות, תקצוב, תכנון, כל היה מתבצע בגוף מסוים אחד, ממשלה. שם הכל היה מתקבל. אנחנו מאוד קרובים לזה גם היום. מה נהדר מהשיח הזה? שהיה מטלטל וקשה והביא להתפרקות של החברה הישראלית. וחלק יאמרו, גם הזמין את אותם אויבים נוראים שלנו כשהתבוננו על מה שקורה בחברה הישראלית. נהדר מהשיח במשך שנה שלמה. שלטון מקומי. כשמדברים על ביזור כוח זה לא 3 מערכות. יש עוד מערכת של שלטון. והיא מערכת דמוקרטית. והיא מערכת עד כדי כך דמוקרטית שהיא לאין ארוך יותר דמוקרטית מבחינת הסרגל מהממשלה. כי ראש רשות נבחר בחירה ישירה, הוא נמצא בעוצמה הדמוקרטית הגבוהה ביותר בישראל, יותר מראש ממשלה, מבחינת הלגיטימציה הציבורית, הוא נבחר באופן ישיר, על פתק, זה הולך לקרות בעוד כמה ימים. והעולם הזה, שבו שלטון מקומי נעדר משיח על ביזור כוח, הוא בכלל לא רלוונטי, הוא לא נלקח בחשבון, הם יריבו שם למעלה, איפה נכון למצב את הכוח, ויש עולם של פועלים שחורים, זרוע ביצועית של הממשלה, שהוא, כמו שדיברתי קודם, עם אותן מוטיבציות של ממשלה, גם זה דבר שצריך לרסן, לשלוט בו, להפעיל עליו פוליטיזציה, הפרד ומשול, להחליש, להפוך אותו תלותי. זה עוד עולם שלם שהממשלה, לא הממשלה, ממשלות ישראל לדורותיהם, לאור המבנה שלנו בישראל, זה סוג של זרוע ביצועית במקרה הטוב, לרוב
מגרש המשחקים של הפוליטיקה הארצית, שנובעת מרצון לבסס את עצמה באמצעות כוח. עכשיו תראו מה קרה לשלטון המקומי. כמה דברים מעניינים. ככל שהוא התנתק מהפוליטיקה הארצית, הרשימות, המנהיגות, היא לא חופפת למפת המפלגות, כך הוא טב לו. כך הוא בחר. זה לא קרה במקרה. זה לא עניין של מפלגה כזאת או אחרת שעברה איזשהו תהליך, מפלגת העבודה, הליכוד, פריימריז, לא, יש פה משהו הרבה יותר עמוק. הכוח הפוליטי המקומי הבין שזה דבר שצריך להתרחק ממנו, ולא לאפשר לו לשלוט, ולכן הוא התעצב בצורה כזאת של רשימות מקומיות לא מזוהות אחת לאחת עם הפוליטיקה הארצית ששלטה בהם במשך שנים. אנחנו מרבים לומר קורונה ועכשיו המלחמה, אנחנו לא זקוקים לאירועי קצה דרמטיים כדי להוכיח שהשלטון המרכזי הוא קריטי. זה טוב לשיח תקשורתי, קורונה ומלחמה. לא שאני מזלזל בזה, זה פשוט בעוצמות כל כך אדירות שאתה לא צריך לשכנע אף אחד, זה ברור מי תפקד ומי לא תפקד. במלחמה לא הייתה ממשלה, בשבועות, בחודשים הראשונים, היא פשוט נעלמה, היא התפוגגה לה, היא לא הייתה קיימת. זה לא שהשלטון המקומי נרתם, לא הייתה לנו ממשלה והיה שלטון מקומי ואזרחים, זה מה שהיה. זאת מציאות עגומה ומטלטלת, אבל לא צריך את מקרי הקצה האלה. במשך שנים, 2 עשורים, מתרחש תהליך מאוד מאוד איטי, מאוד איטי, כנגד כל הסיכויים של התחזקות השלטון המקומי בישראל, בהמון היבטים. זה לא הזמן לפרוס את זה, אבל כל כך הרבה פרמטרים של התחזקות, תפקוד, שקיפות. אני לא מציג תמונה ורודה, יש מלא בעיות בשלטון המקומי, לא רוצה למנות אותם, מכיסים של שחיתות, כניסה של ארגוני פשיעה לתוך הרשויות המקומיות, ועד פגיעה אלימה וכוחנית בזכויות בסיסיות של אזרח במדינה דמוקרטית, מבחינת שירותים אלמנטריים בסיסיים שאזרח לא מקבל בגלל תת תפקוד של רשויות מקומיות מסוימות. אז אני לא מייפה, האמינו לי, אני מכיר לפני ולפנים. אבל עדיין, כשמסתכלים במבט על, התרחשה פה מגמה מאוד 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 חזקה של התחזקות השלטון המקומי, שיפור התפקוד של השלטון המקומי בשני ההיבטים. גם הדמוקרטי, שזה וקטור שלא מדברים עליו, זה מה שמאפיין את השלטון המקומי. זה לא רק רגל אחת, זה לא שירותים, זה דמוקרטיה ושירותים. וזה התהליך שהתרחש. ולמרות שזה התהליך שהתרחש, למרות שבמקרה הקיצון השלטון המקומי הוכיח את עצמו, למרות שהממשלה בתת תפקוד, למרות שהפוליטיקה הארצית, אנחנו רואים אותה, היא כולה מונעת מתוך רצון לעודד את השיסוע בחברה הישראלית. היא כולה למגמה של סקטוריאליות, היא הפוכה מההיגיון הבריא בשלטון המקומי. המערכת הארצית שלנו היא נרקומנית, היא מכורה לעוד ועוד שיסוע, עוד ועוד כיתוב, כי זה מה שמזין אותה, זה הסם שהתמכרה לו. ככל שהיא יותר סקטוריאלית, ככל שהיא מדברת אל הבייס, היא מקבלת כוח, וככה היא מתייחסת להכל. ומה שקרה בשלטון המרכזי, זה שנוצרו להם אוטונומיות סקטוריאליות, שכבר לא דואגות רק לסקטור שלהם. חברה ערבית, ההתיישבות ביהודה ושומרון, החברה החרדית, סקטורים שלמים, שלא רק שהם דואגים לסקטור שלהם, הם כבר איבדו את ההסתכלות על התפיסה הממלכתית הכוללת. הסם, הטירוף, הריצה הוא לסקטור, לא לאינטרס הציבורי הכללי. עכשיו תראו מה קרה. החולאים שהיו חריפים מאוד בשלטון המקומי, לא טופלו או טופלו באופן חלקי, אבל הדביקו את המערכת הארצית. המערכת הארצית לקחה קלקולים מהשלטון המקומי ואימצה אותם בצורה מאוד מאוד חריפה, אותה סקטוריאליות. כשאנחנו מאפיינים רשות חלשה, מה אנחנו אומרים? חמולות, סקטורים, לא מסתכלים על האינטרס של הרשות המקומית, חטוף כפי יכולתך. אלה היו תיאורים שתיארו במשך שנים את השלטון המקומי. זה השלטון המרכזי בישראל היום. הוא מתנהג בצורה הזאת. הוא הטיף כל השנים מוסר ואמר שצריך לטפל בבעיות האלה בשלטון המקומי. לא רק שהוא לא טיפל, הוא החריף אותם והפך להיות כזה בעצמו. והשלטון המקומי דווקא במגמה הפוכה, יותר ענייני,
מבין מה זה שיתופי פעולה בין קבוצות בתוך אותה רשות מקומית. עוד פעם, אני לא מצייר ורוד, כן? אבל אלה, יש לנו אינדיקציות לתהליכים האלה שמתרחשים ברשויות המקומיות. זה לא מה שקורה בשלטון המקומי. ועכשיו לפתרון. למה אני עושה כזאת קפיצה גסה? כי אם זה המצב, והמערכת הארצית מסוכסכת בתוך עצמה במאבקים על כוח, לא פורצת, לא מבקיעה, נאבקים ובינתיים רק אנחנו משלמים מחירים, כי אין לנו כנסת, כי מערכת המשפט הוחלשה, ואנחנו צריכים מערכת משפט חזקה מאוד, ואני חסיד של מערכת משפט אקטיביסטית, והטענה שלי היא הפוכה ממה שנאמר באותה שנה של רפורמה משפטית או הפיכה משטרית. מערכת המשפט הייתה חלשה מדי, לא חזקה מדי, בהיבט אחד. היא לא שמה נר לרגליה זכויות חברתיות בישראל. היא עסקה בזכויות פרט וזה זכויות אדם. אבל כשהגיע לפתחת דיונים על זכויות חברתיות, ואני לא רוצה להרחיב, זה אמרה לא, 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 זאת מדיניות. בשביל זה יש ממשלה, בשביל זה יש כנסת, פה אנחנו לא מתערבים. אז פה דווקא יש לי ביקורת חריפה על המערכת הזאת, ששם צריך לתקן את זה. אבל הם נאבקו ביניהם, וזנחו את השלטון המקומי. והדרך היחידה זה לכפות על המערכת המרכזית להבין שיש פה עוד שלטון. והשלטון הזה צריך ליהנות מביזור הכוח אליו. עכשיו היה פה רשימה ארוכה של שאלות ל-200 שנה מחקרים. אז אני לוקח את זה, זורק את זה למשפך, וישר מדבר על הפתרון. אני חסיד של פתרונות מבניים. למה? מכיוון שבישראל ניסיונות שלא היו מבנים, כשלו. אני אתן לכם דוגמאות. כל סדרת השאלות האלה נתחיל לעבוד על זה בפינג פונג. האם נוסע בישראל תהליך שבו יש הסדרה מחדש של כל עולם השלטון המקומי מול הממשלה? היה. הושקעו בזה אלפי שעות. יעיד ידידי שלמה דולברג שיושב פה. אלפי שעות. עבודה אינסופית. מיטב המוחות. חוק שלטון מקומי חדש שהתחיל לידון בכנסת, בוועדת הפנים. סעיף סעיף. הכוונה הייתה לזרוק את החוק העות'מאני, בריטי, עלוב שיש לנו. פקודת העיריות. טלאי על טלאי. לא קוהרנטי. לא מותאם למציאות. לא מודרני. הוא זה שמסדיר את מערכת היחסים. כן, זאת פקודת העיריות שלנו. או חוק שלטון מקומי שלנו. וזה נזרק לפח. כל העבודה הזאת נזרקה לפח. החוק לא עבר. למרות שהושקעו בו אין סוף שעות והגדרת חלוקת התפקידים בין דרג נבחר לדרג מקצועי. אתם יכולים לעיין בזה, זה מסמך מופתי. אנחנו צריכים להבין, לא ללכת עם הראש בקיר, מה, נחוקק את זה שוב? זה נפל, מהרבה סיבות. בין היתר כי הפוליטיקה הארצית מאוד מאוד חששה שאם שם יסדירו את העניינים, זה גם יגיע אליהם. חלילה, יסדירו את העניינים בין שר למנכ"ל, בין דרג מקצועי בממשלה לדרג נבחר, זה יבהיל אותם. הם מטפלים, יוצרים פה טיפול שורש לבעיה שהם כל כך התאהבו בה, שהיא תעבור אלינו. אז עדיף שהם יהיו מקולקלים וגם אנחנו מקולקלים. שלא חס וחלילה התיקון הזה יגיע מתישהו אלינו, להסדרות האלה. אז זה הלך לפח. היה עוד ניסיון לפתור את הבעיה, את המבחן הכבד שהנחת בפנינו, כן? היה עוד ניסיון. איחודי רשויות. המערכת לא מתפקדת, היא מבודקת, יש בה 256 או 8 רשויות מקומיות, חלקן לא מתפקדות, חלשות, גוזלות, אנרגיה, משאבים, בלה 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 בלה, כל הנתונים שהוראו פה, איך נעשה את זה? פשוט נקבץ אותם. מחשבה מאוד מאוד נכונה, רפורמות שנעשו בכל העולם, ודאי ב-OECD, דנמרק, מאות רשויות מקומיות שצומצמו ל-300, שצומצמו ל-98, בתהליך ממושך. תוך הבנה שאין ברירה. זה שינוי מבני. התרסק. כל האיחודים פורקו למעט כמה איחודי בוטיק. יהוד נווה מונוסון, מכבים רעות, ודאי בחברה הערבית, שזאת אותה חברה שקל תמיד לדחוק אותה לפינה בפוליטיקה עלובה מהכנסת. ברגע מתאים היה שם דיל באבחת חרב בלילה שקדימה הייתה בשלטון, 12 בלילה נכנסו לחדר, זה היה הדיל. אנחנו נותנים א', אתם מפרקים לנו את האיחודי רשויות בחברה הערבית. בום, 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 פורקה עיר הכרמל, פורקה אל שגור, שכוללת
דיר אל אסד, בענה ומג'ד אל כרום, מלאכת מחשבת של פירוק בן לילה. זה מה שפוליטיקאים יודעים לעשות, אחרי עבודה של השקעה אדירה, כן? זה הדילים למעלה. הפתרון הוא פתרון שמתקיים בעולם. נזכרת את זה, דרך אגב, אם רוצים לדייק אמריקה זה אפילו 4 רבדים, אבל אני לא רוצה להלאות. יש באמת המון מודלים בעולם. אבל מה הפתרון? הפתרון הוא לבזר את הכוח. אם רוצים לבזר את הכוח לשלטון המקומי, לא ניתן לבזר אותו כפי שהשלטון המקומי פועל היום. זה נעשה בממשלת השינוי, החלטת ממשלה מהסוג הזה, ביזור סמכויות. זה לא צלח לא בגלל שממשלת השינוי נעלמה, זה לא צלח כי אין לזה סיכוי להצליח. לא ניתן לבזר סמכויות לרשויות המקומיות במצב שהן נמצאות, כי זה יגדיל פערים, כי חלקן לא מתפקדות, כי זה יפגע באינטרס הציבורי, כי יעשו מניפולציות, כי הממשלה תברח מאחריות. יש המון בעיות בלהעביר סמכויות as is, בצורה אחידה, גורפת. זה יוביל יותר נזק מתועלת. לא, גם זה נזרק לפח. מה שאנחנו צריכים זה לעבוד על שני המישורים. לבזר סמכויות באופן מיטבי, דיפרנציאלי, לא אחיד, על סמך פרמטרים בהן רשויות מקומיות יהיו בסוג של מוביליות, יעברו מסטטוס לסטטוס ככל שמצבם ישתפר, ומצד שני להבנות את הכלי בצורה כזאת שיהיה אפשר לבזר סמכויות, לייצר איזשהו פילטר בין ה-258 האלה לבין הממשלה, והפילטר הזה זה חשיבה אזורית, בדיוק מה שקיים בעולם. זה אומר שיהיה לנו רובד מרכזי, ממשלה שלעזאזל, באמת לעזאזל, תתפנה לעסוק במה שהיא אמורה לעסוק, מדיניות, תקציב, חקיקה, פיקוח, סדרי עדיפויות, חוץ, ביטחון, לא לנהל את הגננת ברשות המקומית, לא לנהל את השוטף של הרשויות המקומיות. המנהיגות המקומית יודעת לעילה ולעילה מה טוב לתושבים שלה, הרבה יותר טוב מהפקידים בירושלים או מכנסת ישראל, מהקרקס הזה שאנחנו נחשפים אליו יום יום. לא זה ולא זה. בכדי שהדבר הזה יקרה, צריך לעשות את זה בצורה מאוד סדורה, זה מה שלמדנו מהעולם, זה תהליך לא ביום אחד, מעבירים סמכויות מסוג מאוד מסוים לרובד אזורי, וסמכויות מסוג מסוים לרובד מקומי. ככה זה פועל בחלק גדול ממדינות ה-OECD וזה עובד נהדר. עכשיו, איזה סמכויות מעבירים לרובד אזורי ואיזה סמכויות מעבירים לרובד מקומי ואיזה סמכויות נשארות בממשלה? בגדול אני אתן לכם את התורה של מומי דהן על רגל אחת, פרופסור מומי דהן. סמכויות, תחומי אחריות שעניינם מוצרים לאומיים, כמו שאמרתי, ביטחון, כוח, יחסי חוץ, תקצוב, כל הדברים האלה, ממשלה. אפילו בענייני חינוך, הזהות של החינוך הלאומי, הישראלי, יש מוצרים לאומיים שהם גם רכים, בכדי שיהיה אפשר למדינה לשלוט, לעצב את העתיד שלה, את דור העתיד. זה חשוב במדינה דמוקרטית. אז זה יכול להישאר בעולם של ממשלה, או חייב להישאר. תשתיות לאומיות, מי יטפל בזה? רשות מקומית תרצה יחדרו אליה הפרעות כאלה גסות כמו תשתיות לאומיות שלפעמים הן מזהמות או יוצרות פסיכולוגיה של זיהום. כל הדברים האלה מדינה, לה יש את הסמכות, את הראייה הכללית, תכנון. רובד אזורי צריך לטפל בכל מה שיש לו יתרון לאזוריות, תחבורה אזורית, תעסוקה אזורית, פריון אזורי, חינוך אזורי באותם דברים שהם רלוונטיים, כמו למשל מדעים ברמה האזורית או אוכלוסיות בעלות צרכים מיוחדים, כי זה לא רלוונטי לכל רשות מקומית. זה הזוי לחשוב שכל רשות מקומית יכולה לפתח את זה. לכן אנחנו מתעוררים כל בוקר עם מדינת תל אביב שדוהרת קדימה ויתר מדינת ישראל שמדרדרת לאחור. לכן זה לא יכול להיות, זה חייב לייצר איזשהו כלי שיקח את הכוח מהממשלה אבל בצורה מבוססת ונכונה. מחלקים את ישראל ל4 מטרופולינים, ירושלים, תל אביב, חיפה ובאר שבע, ועוד 10-15 אזורים מאיזשהו היגיון גיאוגרפי, חברתי, כלכלי, מעבירים סמכויות מהממשלה ומאצילים סמכויות מהשלטון המקומי, מה שלא רלוונטי ועובר לאותו רובד אזורי. קיים בעולם.
לא המצאנו שום דבר, ועובד ומביא לשגשוג ולפריחה כלכלית ולצמצום פערים ולהשבחת שירותים ולפיקוח יותר יעיל. יש עם זה בעיות אחרות, אבל בהרבה מאוד פרמטרים חל שיפור במדינות האלה, בכל הפרמטרים שמדאיגים אותנו, הודות לאותו שינוי מבני שהזכרתי קודם. אני מסיים, ממש עוד שנייה אחת. וזה כל כך חשוב וכל כך קריטי דווקא לאור המלחמה. עכשיו אני חוזר למלחמה. דווקא לאור תת תפקוד הממשלה, דווקא לאור זה שאנחנו נמצאים במציאות של חברה משוסעת, במציאות של שלטון מקומי, בגלל שהנושאים הם ענייניים, אז נוצרים שיתופי פעולה על בסיס לא אידיאולוגיות מופרכות וסיסמאות על ימי משיח, אלא כאן ועכשיו, בתי ספר, תחבורה, פרנסה, תעסוקה, חינוך בלתי פורמלי. החיים שלנו, הדופק של החיים שלנו מתנהל בשולחן הרבה יותר סביר, הוא ענייני. ואם הוא ינוהל נכון, אם תתבצע אותה רפורמה מתבקשת בישראל, אנחנו נתחיל לראות את הפירות של זה. כדי שזה יקרה, צריך להוביל מספר מהלכים, צריך להגיע בסוף התהליך הזה למציאות שיהיה לנו חוק יסוד שלטון מקומי, חוק שלטון מקומי חדש, אותה רפורמה מבנית, פיקוח הרבה יותר יעיל כדי למנוע את התופעות הלא רצויות בשלטון המקומי. וישנה תשתית שהכנו במשרד הפנים שהיא צעד אחד לקראת זה, האשכולות האזוריים. הרפורמה הזאת לא נועדה רק בשביל לשפר שירותים, אלא כדי להכין את ישראל למהלך של תפיסה אזורית. אבל קרה משהו שהוא מתאר את מה שאמרתי קודם. השלטון המקומי עמד בדיל. הוקמו האשכולות האזוריים. הרשויות המקומיות באופן וולונטרי הצילו סמכויות לאותן אשכולות. האם הממשלה השלימה את חלקה? מה היא תעביר לרשויות המקומיות ולאזורים? לא. הרשויות המקומיות הצילו סמכויות והממשלה בשלה. רוצה למשול, רוצה לשלוט בכל פיפס. וזה עקום, וזה פוגע בנו, וזה מחליש את החברה הישראלית, וזה פוגע בתפקוד המדינה. ואם זה נשמע לכם בומבסטי, אני אומר את זה ואני מתכוון לכל מילה. זה הסיפור, זו עתיד החברה הישראלית, ועתיד מדינת ישראל, תלוי לא מעט בהגדרה מחדש של מערכת היחסים, בין שלטון מרכזי לשלטון מקומי, ובשינויים המבניים האלה. כי אנחנו פוגשים שלטון מקומי, בתקווה גם שלטון אזורי, אנחנו לא פוגשים ממשלה ביום יום. לחלוטין לא, וכדאי שהדבר הזה יתוקן לעומק. אני מסיים במשפט אחד, הרבה אנשים טובים בישראל עומלים על הרעיונות האלה בכל מיני פורומים ומסגרות, מתוך הבנה שאין מנוס, צריך להבקיע עם משהו דרמטי יותר בישראל, ואני מקווה שיום אחד תקום פה ממשלה עם פחות זרמים סקטוריאליים, וזה לא משנה מאיזה צד, ועם אחריות ציבורית כבדה לעתידה של מדינת ישראל. תודה לכם.